ערב טוב לכולם, עסקו לשנים רבות, נעימות וטובות. אנחנו נמצאים בהכנה לסליחות כאן בארץ ישראל, אצלנו השעה 12 בלילה, ובעזרת השם מדי ערב אנחנו נפגשים ולומדים ביחד את הביאורים של הסליחות. אנחנו מתחילים את הסליחות בפיוט הידוע ומפורסם, בן אדם, מה לך נרדם? הפנייה היא כאן לכל יהודי ויהודי. זה נקרא שמו בן אדם. מה זה בן אדם? מי זה הבן אדם? זה היהודי. הפנייה היא ישירות אליו, מה לך נרדם? אל תתייאש מהתשובה. אפילו ש-40 שנה, 50 שנה, היית מחוץ לתשובה, לא היו לך מושגים ביהדות, לא תורה, לא מצוות, חי עם הגויה. אל תתייאש. אפילו שעשית עוון חמור מאוד, שעזבת את השם ואת תורתו, יש גם לך הזדמנות עצומה בימי הרחמים והסליחות, לחזור בתשובה. אז בן אדם, מה לך נרדם? למה אתה מתייאש? קום, קרא בתחנונים. אתה צריך לקום ולהתעורר ולבקש רחמים מהשם יתברך. בבקשה הזו שפוך שיחה, דרוש סליחה מאדון האדונים. למי אתה בעצם פונה בתפילות שלך? רק לאדון האדונים, לא לשום מלאך ולא לשום צדיק, רק להשם יתברך. וצריך באמת לכוון במילים האלו של אדון האדונים, שהפנייה היא רק אליו יתברך, כי אדם שהולך גם לקברי צדיקים צריך להיזהר לא לשים מבטו אל המת, כי המת לא יכול להושיע אותו, המלאך לא יכול להצליח אותו, רק הקדוש ברוך הוא. לכן, שהולכים מקברי צדיקים, מבקשים מהשם בזכות הצדיק. או שמבקשים מהצדיק שיעמוד בתפילה ובתחנונים להשם יתברך על העניינים שאתה צריך. אבל תמיד, בכל זמן, הפנייה היא רק ורק להשם יתברך. אדון האדונים. רחץ ותאר ואל תאחר. אל תאחר, בטרם ימים פונים, ימי התשובה, ימי אלול, למשלו לימי היריד, יריד. כשאתה הולך ליריד, אז יש סלים, יש לך מבצעים, רק בימי היריד, רק בזמנים מסוימים. אם חלפו ועברו אותם הזמנים, הפסדת. אתה יכול לקנות עכשיו איזה מוצר בזול, זה הסל שלו, זה המבצע שיש עליו, רק בזמן מסוים. חלפו עברו אותם הימים, בטרם ימים פונים. הימים חלפו עברו, אתה בעצם הפסדת את ההזדמנות, חכה לשנה הבאה. אבל בינתיים היא יודע מה ילד יום. לכן אמר, בטרם ימים פונים. ומהרה רוץ לעזרה, לפני שוכן מעונים, ומפשע. וגם רשע, ברח ופחד מאסונים. יש הרבה אסונות בעולם. אתה רואה בן אדם נמצא באיזה בניין, פתאום איזו רעידת אדמה, הבניין הזה כולו קורס. הנה אנחנו רואים מקומות בארצות הברית, במקומות מסוימים בעולם, כל מיני אסונות טבע, דברים מפחידים מאוד קורים. אומר ברח מהר לתורה, למצוות, כדי שתנצל מהאסונים. ברח ופחד מאסונים. אל תקל ראש, תסתכל על העולם, תראה מה קורה בו. דברים מפחידים, דברים משונים, זה סימן שצריכים להתעורר ולחזור בתשובה. ברח ופחד מאסונים. אנא שראה שמך יודעה ישראל, נאמנים לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. אנחנו בעצם אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה, לך השם הדין והצדק, אנחנו עוונותינו גרמו,
לכן אנחנו מבקשים מהשם את הבקשה ואת התחנונים שירחם על עמו ישראל. אחר כך עוברים לקטע שמתחיל שבט יהודה בדוחק ובצער. מי זה שבט יהודה? הכוונה היא על כללות נשמות ישראל. כללות נשמות ישראל הם נקראים שבט יהודה. מה קורה עכשיו בעם ישראל בעולם כולו? זה בחינת שבט יהודה שנמצאים בדוחק ובצער. הישאג אריה ביער, פירוש השם שואג כאריה ביער. מה זה יער? יער הלבנון הוא בית המקדש. יש בחז"ל מאמרים שהקדוש ברוך הוא שואג כאריה, שואג כאריה מרוב הצער שיש לו. הישאג עכשיו בתקופה כזו, הישאג אריה, האריה זה הקדוש ברוך הוא, שואג בצער על כנסת ישראל, על חורבן בית המקדש. מקווים ישועתך אבות ובנים, נכללים כולם העניים והעליונים, עמוד בפרץ, בל נהיה לשחוק, כי עם ישראל הוא העם הנבחר, הוא העם הקדוש, הוא העם שכל הטובות בעולם צריכות להיות רק אצלו. ובמציאות רואים ההפך, רואים גויים שלא חסר להם כלום. אז זה שחוק. למה נהיה לשחוק? למה השם תעמוד ברחוק? יונתך עד שערי מוות הגיעה. מי זה היונתך הזאת? זו כנסת ישראל, זה עם ישראל, זה היהודים בעולם כולו. הם בבחינת יונתך שהגיע עד שערי מוות. כל האיסורים והצרות שעוברים על כנסת ישראל, זה זמן קשה מאוד. צריך לעורר רחמי שמיים, מבקשים מהקדוש ברוך הוא, יושב הקירובים מופיע, אבל לנו עזרת מצער, תציל אותנו. היד השם תקצר? מה, יש משהו שאתה לא יכול? אין דבר כזה בעולם. הקדוש ברוך הוא כל יכול. הקדוש ברוך הוא כל יכול. אם הוא כל יכול, אז בבקשה, מבקשים את הישועה ממנו יתברך. חדש ימינו בגלות ישן, עורה למתישן. זכור בניך בארץ לא להם, שעם ישראל מפוזרים בין העמים, בין האומות, מפוזרים. זכור בניך בארץ לא להם, לא נמצאים כולם בארץ ישראל. הציפייה היא, התפילה היא, שכולם יגיעו לארץ ישראל. כל היהודים בעולם צריכים להגיע לארץ ישראל. תראו לכם, אתם נמצאים עכשיו, כל אחד איפה שנמצא, אתם, התפילות שלנו, שלכם, שתגיעו כולם לארץ הקודש, כי אנחנו נמצאים כרגע בארץ לא להם, זו לא הארץ שלנו. כשאנחנו נמצאים גם בארץ ישראל, היא לא הארץ השלמה שהכל בידיים שלנו. בטח לא היהודים שנמצאים באירופה או בארצות הברית, באמריקה, לא. זה לא העיקר. העיקר שכולם פה בארץ ישראל. וזה אומרים, זכור בניך בארץ לא להם, מפוזרים בין העמים, וזר לא יקרב עליהם. לא לתת לזרים, לאומות העולם, לתמות את מחנה ישראל. כל אחד צריך לשמוע על התחושה שלו. כל יהודי שנמצא בעולם, באיזה נקודה שהוא נמצא, אל תטמא את הקדושה שלך. אל תלכלך את הנשמה שלך. זה אתה, יש לך בגד לבן, צח ומצוצח. שמור על הבגד הלבן שלך. הבגד הלבן זו הנשמה. קיבלת אותה תאורה, נקייה, אל תלכלך אותה, אל תטמא אותה. זה אומר, זר לא יקרב, אל תיתן לזר להתקרב
לתוך הקדושה, לתוך התארה של עם ישראל הקדושים. לא לתת לזה. זה שהוא אומר, קץ הנחתם גלה לגלמודה. קץ זה הקץ, זה הזמן שאנחנו מייחלים לו, מצפים לו, גלה לגלמודה, לשכינה הקדושה, ואז ישמח הר ציון, תגל עם הבנות יהודה, תהיה שמחה גדולה, ובכן צדיקים יהיו וישמחו, וישרים יעלוזו, חסידים ברימה יגילו, איזה ימים עוד עומדים להגיע לעם ישראל, ישתבח שמו לעד, ועל זה אנחנו מבקשים, ששבעתנו תעלה לשמי מרומים, שאתה הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא הרחמים. יש לבורא יתברך כיסא רחמים וכיסא דין. עכשיו באלול זה כיסא רחמים. לכן אנחנו מתאמצים, באים בכל לילה, פה בארץ ישראל, בארצות הברית, איפה שכל יהודי נמצא עכשיו, הוא שומע דברי תורה, הוא מזכה את החברים שלו, הוא משתדל להניע תפילין. עכשיו זה זמן בארצות הברית של יום, יום. אם עדיין לא הספיק להניע תפילין בבוקר, לפני שיצא לעבוד, עכשיו, יש לך שעות הבוקר מוקדמות, 9, 10, 11, 12 בצהריים, יש לך כל היום כולו. לך, תיגש עכשיו לתפילין, קח אותה ותניח, תניח תפילין. כל אחד מתחבר עם מצוות התורה, אין משהו אחר, רק זה מה שיכול להגן עלינו. והתורה היא הגונה מגנה, מגנה ואצולה מצלה. כל מילה של תורה, מילה של תורה, היא מגינה עליך. היא מצילה אותך. אלפי ואלפי סיפורים ועובדות שאנשים קיבלו על עצמם עול של תורה ועול של מצוות, והקדוש ברוך הוא הציל אותה ממוות. צדקה תציל ממוות. יש לנו פסוקים, שלמה המלך, חכם מכל אדם, הוא אומר שהצדקה יכולה להציל אותך ממוות. אתה נותן פרוטה לצדקה. בפרט עכשיו, לפני ראש השנה, יש עניין גדול מאוד לעזור ולתמוך באותם המשפחות שהם מעוטי יכולת, לעזור להם, שגם להם תהיה שמחת החג. כל אחד יתרום, יתרום בעין יפה, וזה סנגור יום הדין. אנחנו עכשיו אוספים כספים גם בעזרת השם מדי שנה בשנה ותומכים באותם המשפחות שקשה להם להשיג את המוצרים הבסיסיים עם משפחות, עם ילדים, וזו זכות גדולה מאוד. זה סנגור ליום הדין, ותפילה, ותשובה, וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אתה בא נקי, זך ומזוכח ליום הדין, ובזכות הצדקה ודאי שיכולים בעזרת השם לצאת זכאים בדין. אחרי זה יש לנו בנוסח של הסליחות, רחמנה התקרלן, התקרלן. רחמנה זו פנייה לבורא יתברך, שנקרא רחמנה, רחמנה. מה זה רחמנה? לשון רחמים, לשון של מרחם. המרחם, הוא מרחם על העולם, הוא מרחם על בני אדם, הוא מרחם עלינו יותר ממה שאנחנו מרחמים על עצמנו. זה הרחמים של הקדוש ברוך הוא. רחמנה זו פנייה לבורא יתברך. התקר לנו, זכור לנו את מה? כימי שבועתו של אברהם האהוב, יצחק שעקד את עצמו על גבי המזבח, יעקב שהיה שלם, מיטתו הייתה שלמה, יעקב שלמה, משה הנביא, אהרון הכהן. פירוש רחמנה זה הבורא הרחמן, יתקר לנו, יזכור לנו, מבקשים שיזכור לנו את אהרון הכהן, ואחר כך יוסף הצדיק, דוד המלך, פנחס שקינא, כי בקנאו את קנאתי בתורה, פנחס קנאה, שלמה המלך שזכה לבנות את בית המקדש. זה אדם שהיה שלם, שיר השירים, השיר לשלמה, ש...
בשלמות ומלך בעליונים ובתחתונים, הכל היה פרוס לפניו, לא היה שום דבר שנעלם ממנו, שלמה המלך. אגב, יש סגולה גדולה מאוד בכל ערב שבת לקרוא את שיר השירים. כל אחד בעזרת השם יקבל על עצמו מהשבת הזו ועד 120 שנה שלו, בכל ערב שבת לקרוא את שיר השירים. יש בתי כנסת שקוראים את זה בין מנחה לערבית. יש כאלה שמתחילים את זה לפני מנחה. מי שרואה בן איש חי, הוא רואה שהזמן המובחר זה לפני מנחה. שיר השירים, לקרוא את שיר השירים לפני מנחה. אז בבית, בשעת הצהריים, אתה סיימת את ההכנות לשבת, את הניקיונות, את הבישולים, קח סידור, תקרא את שיר השירים, ויש הרבה סגולות שנכתבו על מעלת שיר השירים בערב שבת. גם בן איש חי שכתב שיום שבת זה יום הפטירה שלו, זכותו תגן עלינו, על כל עם ישראל בעולם כולו כרצון. הוא כתב על מעלת שיר השירים, כמה צריך להשתדל ולקרוא את שיר השירים בכל ערב שבת. כל ערב שבת, לפני כניסת שבת. אז זה חיבר אותו שלמה המלך, שלמה מלכה. חכך מבקשים, הרי מימינך ועצמח פורקנך, מבקשים ממך שתרים את הימין. צריך לכוון, הרי מימינך, ימין, כל הימין שלנו את השם, קבל כוח. הרי מימינך, הימין זה החסד, הימין זה הטובה של העולם, השמאל זה הדין. הרי מימינך, והצמח ממילא תצמיח לנו את הפורקן, את הגאולה, כי רק בהתעוררות הימין, בהתעוררות החסד, אז יתמתק הדין ותבוא הגאולה לעם ישראל בחסד וברחמים, לא בדין. לכן הרי מימינך, צמח פורקנך, ועוד בחיסופי הפין, עתינה למקרה כמך רחם עלן. פירוש, תראו מה הפירוש של המילים. רחמנה זה הרחמן. בחיסופי הפין, אומרים בבושת פנים, בבושת פנים מחוסרות, עוד מעבוי לנו. עתינה למקרה כמך באים לקרוא לך ומבקשים ממך רחם עלן. רחם עלינו, בבושת פנים. כמה פעמים אתה אמרת בתורה, אל תעשו כך, עברנו. אמרת תעשו כך, לא עשינו, עברנו. על עשים, אתה לא תעשה. אז עכשיו אנחנו באים מבקשים ממך כפרה, בבושת פנים, בחיסופי הפין זה נקרא. ויש כאלה גרותך ופרוקלן, תנקום מכל אויבינו. תנקום את הנקמה, נקמת דם עבדיך השפוך, על שרופים, על הרוגים ושרופים, על יחוד קדושת שמך. כל אותם החיילים, כל אותם הרוגים שנהרגו על קידוש השם, זה מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שיגלה את זה בעולם, וינקום מאויבינו ואותם מבקשי רעתנו. זה, כל זה, אומרים בדיל ויעבור. שצריך להבין מה זה בדיל ויעבור. מה זה בדיל ויעבור? בדיל בזכות. ויעבור י"ג מידות של הרחמים. כל הבקשות שלנו, הם בעצם חותמים אותם בדיל ויעבור, בדיל ויעבור. מה זה בדיל ויעבור? פירוש, בזכות. ויעבור. מה זה ויעבור? היום קימן מידות של הרחמים. שהקדוש ברוך הוא בעצמו לימד אותנו. אמר למשה רבנו, בכל פעם שיחטאו לפניי ורוצים שאני ארחם עליהם, יגידו את הקימן מידות של הרחמים. לכן איזה מעלה יש להגיד אותה באלול אחרי חצות? משהו. זה באמת דבר גדול ועצום, אמירת הסליחות, שעוד
שאומרים בכל לילה כאן אחרי חצות לילה, ואלה שקמים באשמור את הבוקר, אלה שלא הספיקו עושים את זה בצהריים, אז הזמנים לא דומים, לא שווים בכלל, זה הבדל שמיים וארץ. זה ההבדל הוא בין האור ובין החושך. כל אחד יודע להבחין מה זה אור ומה זה, מה זה חושך. זה סליחות של עת רצון, זה אור, חצות לילה ואשמור את הבוקר, אור, לבין הסליחות שאומרים אותם בשעות אחרות. זה טוב, אבל זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר. כי יש עניין לשבור את טהרת השינה בחודש אלול. אני לדודי, אני שובר משהו לכבוד השם, לכבוד הידידות שלי איתו, אני רוצה אותה, אני משתגע אחריה. אז דודי לי, העניין של השבירת שעות שינה. כאן ארצות הברית, עכשיו החצות לילה שלהם, הוא מאוחר מאוד. הרב עובדיה פסק, שהם יכולים לעשות סליחות עם ארץ ישראל בזמנים שלהם. גם אם במקומות באירופה, למשל, שעכשיו זה לפני חצות, אירופה, יש מקומות פעם של שעה, עכשיו, 11:30, אז אין להם סליחות עכשיו. אין להם עכשיו חצות בשתיים בלילה. הרב עובדיה פסק, שאם באירופה עכשיו שומעים אותנו, ורוצים להצטרף ביחד עם הסליחות שעושים דרך הלוויינים בארץ ישראל, שאצלנו זה חצות לילה, אצלכם באירופה עכשיו זה עוד לא חצות. הרב עובדיה פסק שיכולים, לעשות איתנו סליחות. זה דבר חידוש גדול, כי בלילה, קודם חצות לילה, לא עושים סליחות. אבל כיוון שפה בארץ ישראל הגיע הזמן, רשאים גם אותם יהודים שנמצאים באירופה או במקומות אחרים לעשות עם ארץ ישראל איתנו את הסליחות. לכן, בדיל ויעבור, בזכות ויעבור, רחמנא, דינא נפק לי נורא, תוציא אותנו זכאים בדין, בדיל ויעבור, בזכות ויעבור. רחמנא, דינא דחיה תבה גזור עלן, גזור עלינו דין שיהיה לנו חיים טובים, בדין ויעבור, בזכות ויעבור. וכן על זה הדרך, כל פסקה ופסקה, כל בקשה ובקשה חותמים אותה, בדין ויעבור, פירוש בזכות ויעבור. רחמנא, טוב מרוגזך, תחזור, תחזיר את מידת הדין חורה, שום מחורון הפח, בדין ויעבור, בזכות ויעבור. רחמנא, לא נהדר רקמים כמך, אנחנו מבקשים, אל תשאיר אותנו רקם, בזכות, מה? ויעבור, בדין ויעבור. ואז בעצם אומרים את הי"ג המידות של הרחמים, ויעבור השם על פניו ויקרא. השם, השם. הגמרא אומרת, בסנת ראש השנה, למה פעמיים השם? השם. השם הראשון, קודם שלחת האדם. והשם השני, לאחר שלחת האדם. צריך לכוון את זה. השם, קודם שלחת. השם, אותו דבר איתנו, בורא עולם, עם כנסת ישראל, רק עם היהודים בעולם זה ככה. עכשיו יהודים שצופים בנו ורואים את ההתעוררות שיש לנו כאן, שרק אצל עם ישראל, השם קודם שלחת, השם, אותו דבר בדיוק, לאחר שיחת האדם, בתנאי שיעשה תשובה. זה תשובה. חי, חי זה שלו כמו גוי, חי כמו גוי, עכשיו הרגע השנייה הזו יעשה תשובה, השם יתמלא עליו ברחמים. השם זה הכל, זה השם, שם הוויה ברוך הוא, כולו חסד, כולו רחמים. אבל לא יודע, בן אדם אומר חטא, חטאים חמורים, חילול שבתות, ימים טובים. בסדר. עכשיו, אתה עושה תשובה? הקדוש ברוך הוא בדיוק
אשר קודם שייחת, אשר לאחר שייחת, ויעשה תשובה. כן, זה הקדוש ברוך הוא, שהוא כל יכול, רחום, מרחם, חנון, חן, תן לנו חן, לפני משורת הדין, ערך אפיים, מעריך, רב חסד, מטה לכף זכות, ואמת, מקיים הבטחתו. נוצר חסד, שומר את הזכות של האבות, לאלפים, אלפים, אלפיים דורות, נושא עוון, ופשע, ואחת האב, ונקה, ונקה את הכל, י"ג מיתות של רחמים. איזה מעלה יש להם, רבותיי. תדעו לכם שזה עיקר הסליחות. עיקר הסליחות, י"ג מיתות של הרחמים. לכן צריך לומר אותם לאט לאט, כמו למרגניות. הרב עובדיה אומר לא למנות אותם בידיים, באצבעות. בן איש חי אומר למנות, כן, רחום וחנון. הרב עובדיה אומר שב ואל תעשה עדיף, אל תמנה את היודעים, כי יש מחלוקת בפוסקים מאיפה מתחילה המידה הראשונה. אז אנחנו לא מונים. מי שמונה, יש לו בן איש חי. הרב עובדיה לא למנות את י"ג מיתות של הרחמים, אבל לומר אותה בהתעוררות גדולה, כי כל אמירת הסליחות צריכה להיות בהתעוררות גדולה. נכון, השעה מאוחרת, שהם עייפים, אחרי יום עבודה מפרך, ממש קשה. אבל כל הסליחות, המעלה שלהם, שאומרים אותם בהתעוררות גדולה. בכל עם, תרימו את הכל. אל תגידו את זה ככה, כאילו אתם עומדים עוד רגע להירדם. בכל, אין מה לעשות, כבר אתם פה, כבר אתם צריך סליחות, כבר אתה השתמשנו, זה השם זיכה אותך. תרוויח. זה עיקר העיקרים של אמירת הסליחות. ואחר כך יש לנו את הפרקים של אנשי אמונה עבדו, זה אותם הצדיקים שהם כבר לא איתנו, שהיו באים בכוח מעשיהם, המעשים הטובים שלהם, גיבורים היו, עומדים בפרץ. אם הייתה איזו גזרה אחת שלא משהו, פאק, עוצרים אותה, דוחים את הגזרות. היו לנו נחומה ולמחסה כמו מטריה ביום זעם, שיורדים יורד גשם, בזמן פותח את המטריה, צ'ק, תייבש. זה הצדיק. אם היו בפרינת, היו לנו לחומה ולמחסה ביום זעם. זועכים. מה זה זועכים? אומרים את זה כל יום. בסליחות, זועכים. אף בלחשם. זועכים, אף, זועכים, אף, בלחשם. פירוש, כורתים חרון אף, זועכים, זה כורתים אף, אף, חרון אף, בלחשם. תפילה, תפילה. חמה, דין, עצרו בשערם. תראה מה זה צדיק. תרם כראוך, עניתה, יודעים רעתו, עתר, התפילה נקראת עתר, הופכים, הופכים את האדמה, הופכים את מידת הדין, מידת הדין מתורה, הופכים אותה, נייחס בעולם, לצדיקים. יודעים לעתור ולרצות אותך, כאב יחמת למענה, לא אשיבות פניהם בריקם. אז איפה הם עכשיו? מרוב עווננו עבדנו. שצדיק נפטר, הוא צדיק. מה, למה הוא לקח אותו השם? מרוב עווננו עבדנו. נאספו מנו בחטאים. שאו הם הנמנוחות. הם איפה נמצאים? מנוחת עולם. עזבו אותנו לאנחות, אנחנו מתאנחים, נחנקים, רוצים ישועה, אין צדיק שיחפר עלינו. פסוק עוד רגדר, צומתו משלי חמה, אין כבר אותם שמשילים את החמה, קמים בפרץ עין, רואים לרצותיך, אפס. שוטטנו בארבע פינות, בן אדם הולך, מחפש,
התרופה לא מצאנו. מה עושים? שבנו אליך, בנו של עולם. אין, רק אתה. כל הפרנסה, שלום בית, הילדים, ההצלחות, העניינים, ברוך אני בקשני, ממשלה, עניינים, איראן, זה הכל, הכל זה אתה, הכל בידיים שלך. לשחרחתי בעץ סליחתי, לבקש אותך בשעה שהרחמים, השערים, פתוחים, ואז עוד הפעם את היהודים בן ביתו של הרחמים, אחר כך זה תמנו מרעות, שיש לך מצרות, כל כבר גמורים, שפרנו עד עפר, צעקנו, אבל הלב שלנו קשה, הצרה קשה, מבקשים ממך בראש העולם, חתום פה שטן, אסתן עלינו, זעום בו וידום, יהיה לנו רק מליצי יושר, כי אתה גילית לנאמן בית למשה רבינו, שמבקשו אז מלפניך, שביקש, הודיעני נא את דרכיך, הוא אמר, תגלה לי סוד, איך ממתקים את הדין, אומר משה רבינו, תגלה לי סודות, ביקש, ריבונו של עולם, הראני נא, הודיעני נא את דרכיך, מה יהיה לעולם? מה יהיה לעולם? תגלה לי מה עושים? בבקשו, אז מה? דרכך רחום וחנון, גילית, לנאמן בית. מה גילית לו? בבקשו אז מלפניך, הודיעני, אמונתך הודעת לו. נתת לו את היהודים מנתו של הרחמים. אמרת לו, דין מתוח, יש צרה בעולם, מידות הרחמים. לכן, בעזרת השם, כשאנחנו נתן את הסליחות, כולנו בעוז ותעצומות, זה התעוררות של אמירת הסליחות, היו ג' מידות, השם יהיה בעזרנו, הדבר כמות שמורו, בנו ראי לעולם, אמן ואמן.